ומצטרף אלינו מרום קליימן, יושב ראש תנועת עצבי, נכון? נכון, בוקר טוב. בוקר טוב, איזה ככה, באת עם רוח, רוח של בוקר חדש. כן, בעיקר אחרי המילואים, אז... אתה עכשיו אחרי המילואים? כן, כן, כן. תוך כדי, חיל הים. חיל הים. נשאיר את זה פה. נשאיר את זה פה. ואתה חוזר? כלומר, אתה באת היום ואתה חוזר? באתי היום ואני חוזר. ומה קורה אצלכם? ספר, מבחינת מצב רוח, מבחינת רוח לחימה? מורל גבוה. חיל הים עושה עבודה מעולה. הם עשו עבודה מעולה באשקלון באותה שבת נוראית. כן, אני יכול גם להגיד שמפקד חיל הים, דוד סער סלמה, הוא מפקד קר רוח, לוחם אמיתי, אני שמח לשרת בחי. איזה יופי, טוב, טוב לשמוע. אז עכשיו, יוש, תנועת הצבי, אתם עכשיו עושים פעילות הסברה, נכון? הצטרפתם למאמץ המלחמה הסברתי, מה בדיוק אתם עושים? אז דבר ראשון, חשוב רגע לציין מה זה בעצם תנועת הצבי. תנועת הצבי היא תנועה שמורכבת מתאים סטודנטיאליים באקדמיה, בצלאל ובית ברל. בנוסף, יש לה תנועה בוגרת. אנחנו החלטנו לפתוח חמ"ל של היוצרים שלנו. כרגע החמ"ל מונה קרוב ל-200 אנשים, והתחלנו לעשות מספר פעולות. הראשונה, באמת הסברה, כמו שאנחנו מכירים, כלפי חוץ. השנייה, פנימית. הסברה הפנימית היא בעצם להעלאת המורל. לקחנו משוררים, לקחנו מאיירים, יש לנו ספרון ילדים שיוצא עוד מעט לילדי הדרום. איזה משוררים למשל? מורדכי אסקין, יוסי סווייד, משוררים שמוכרים בספרות הציוניות יותר. והמטרה שלנו באמת להעלות את המורל ולהסביר את עמדתה של ישראל. אחד מהאימג'ים היותר מפורסמים ופופולריים שהיו לנו זה חמאסיס אייסיס של אבישי אדלר, שהגיע אפילו להפגנה בקוריאה. זאת אומרת, המטרה שלנו היא פנים וחוץ. פנים וחוץ, אבל זאת עבודה שלכם, נכון? נכון, אלה עבודות שלנו. אנחנו עכשיו רואים על המסך. הנה, אפשר ממש לראות את השלט של אבישי אדלר. החולצות זה לא אנחנו. זאת אומרת, משהו שאנחנו הכנו בתוך החמ"ל שלנו נהיה ויראלי. נהיה מרצ'נדייס. איך אתם מחליטים על הקמת החמ"ל? בעצם, תנועת הצבי היא תנועה ציונית, שכל תפקידה היא לעורר תרבות חזותית וחומרית עברית. ואמרנו, קורה פה איזה משהו, יש לנו כוח להשפיע על התודעה. ובאמת הפעולות הראשונות שעשינו זה להעלות את המורל. אלינו סיפורים על הגיבורים שלנו, על מאמא רחל, על נועם טבעון. אלו היו סיפורים, כי רצינו לתת באמת לעורף את האומץ ולספר את הסיפורי הגבורה. ואז התחלנו בעצם את המאמץ הסברתי כלפי חוץ. אתה יודע, אבל יש הרבה פעילות הסברתית עכשיו. מה הערך המוסף שלכם? במה אתם שונים מאחרים? הערך המוסף שלנו, ואולי זה שמע קצת מתנשא, זה בעצם ש... קיבצנו לתוכנו את הבוגרים של הטופ של התקשורת החזותית בישראל, אלינו, במטרה ליצור לא רק דימויים אסתטיים, זאת אומרת, התקשורת החזותית היא הרבה מעבר לטקסט או לדימוי, היא השילוב בין שניהם על מנת לעורר אפקט. מה זאת אומרת? הדימוי קודם לתוכן. דבר ראשון אנחנו רואים ואז אנחנו מנתחים. וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לעשות. דימויים חזקים שעושים אימפקט, מתוחכמים, שיכולים באמת לעזור לישראל אל מול הקהל העולמי. אתם תנועה סטודנטיאלית, נכון? לא, יש לנו זרוע בוגרת שכבר פועלת במרחב הישראלי כדי לשנות את התרבות החזותית והחומרית. אבל התחלתם בעצם מתאים סטודנטיאליים לפי מה שאמרת. מעניין אותי מה חשבת למשל על מה שקרה בחיפה באוניברסיטה, שהרקטור החליט להשעות סטודנטים שהביעו תמיכה בחמאס. אז אני אגיד לך, אני בוגר בצלאל, תארי עכשיו מהתנור מהמחלקה לארכיטקטורה. לפני שנה הייתי פה אצל שמעון ריקלין. בצלאל ניסו להדיח אותי מהלימודים, כי עמדתי מול תומך טרור ואמרתי לו שהוא לא רצוי שם. פה, כאילו בבצלאל, זה קרה, ועכשיו יש שינוי בבצלאל. במשך שנה פעלנו בתוך בצלאל לעשות שינוי חיובי ולהחזיר אותה לשורשי הציונים. בצלאל היום מקיימת מתפארת אמל"ח, שמתקנת וסטים ואפודים של לוחמים. היא העירה את המבנה בכחול לבן, דבר כזה לא היה קורה לפני שנה. כתבנו מכתב בין 700 חתימות של סטודנטים, שזה יותר מ-30% מבצלאל. זאת אומרת, שליש מהסטודנטים חתמו עליו. ובצלאל כבר השעתה סטודנטים. שהביעו תמיכה בחמאס. כן, שזה מצחיק, כי שנה שעברה ניסו להדיח אותי. אז אני באמת משבח את בצלאל. יש לנו נשיא אקדמיה ציוני, קוראים לו עדי שטרן, וחייב להוריד את הכובע על השינוי המשמעותי שהם עשו. תומכים בכוח הלוחם של צה"ל. ואתה מרגיש שהשינוי הזה התחיל עוד לפני? לא. השינוי בעקבות הטבח של השבעה לאוקטובר? לא, אני חושב שהשינוי בעצם התחיל לפני שנה, כשהתחלנו לפעול בבצלאל. צריך להבין שבצלאל הוא מוסד ציוני, אך ההקמה שלו
הקמה שהוחלטה בקונגרס הציוני. הוא מוסד ציוני, ואנחנו פשוט מחזירים אותו הביתה. והטבח זה, זה זה את כולם. אפילו מרצים שמגדירים את עצמם כשמאל רדיקלי או שמאל קיצוני, פתאום מבינים, פתאום הם מתנדבים לפעילות שבצלאל עושה, וחלקם אפילו הצטרפו אלינו לתוך החמ"ל יוצרים. בואו נראה קטע שלכם, את אחת העבודות של חמ"ל ההסברה שלכם. כן, זה אתם בעצם מפנים לחול. נכון, זה לקהל כלפי חוץ, זה באמת מה שראיתם פה זה אבישי אדלר. והמטרה היא בעצם להגיד, כמו שראינו את כרגע את הכותרת, חמאס is ISIS, כחלק מהשם שלהם. הם אותו דבר, הם מפלצות, והמטרה שלנו היא להכיר לעולם את המפלצות האלה. על ידי אימג'ים חזקים, כואבים אם צריך, עם תקשורת חזותית חזקה, כדי להעביר את המסר לעולם. כן. ואם למשל היה מישהו בחמ"ל שלכם שהיה אומר, זה לא רק חמאס, זה גם ערביי יוש, מה הייתם עושים? תשמעי, החמ"ל שלנו מורכב ממגוון. יש לנו גם שמאל ציוני, יש לנו, ואת הימין, מרכז דתיים חילונים. אנחנו לא פוסלים יוזמות. אם עכשיו היה סטודנט או אחד מהיוצרים שלנו שרוצה לעשות קמפיין כזה, לא היינו פוסלים אותו. זאת אומרת, היינו לוקחים את ההחלטה ומוציאים אותה החוצה. אנחנו, מה שנקרא, זורמים עם החבר'ה שלנו. אבל לצורך העניין, ואם מישהו היה אומר שהוא רוצה לעשות מפגן תמיכה, כאילו לצד השני, לבוא ולומר שיש עם מי לדבר, חמאס יוש שהוא שונה מחמאס עזה? ממש לא היה קורה. לא היה קורה. לא היה עובר. כלומר, הקווים הם ברורים. יש קווים מאוד מאוד ברורים. אני חושב שמה שאנחנו רואים בעם היום, זה מה שכבר קרה אצלנו לפני שנה. אנחנו לא מעניין אותנו שמאל, ימין, פוליטיקה כזאת. אותנו מעניין ציונות ושמירה על הבית. אחרי זה נתווכח על הדברים האלה. אתה בטוח שכולם בבצלאל היו מסכימים איתך? לא, אבל 700 סטודנטים שחתמו, כן. תגיד, מה הלאה? מה התכנון שלכם לעתיד? זאת הולכת להיות מלחמה ארוכה. המטרה היא לחזק את העורף. בעיקר את הילדים. אנחנו מוציאים ספרון ילדים שיצא בשבועות הקרובים. אנחנו הולכים להפיץ אותו בדרום. אתם יכולים לראות פה אימג'ים באמת של עמוס ג'רבי, שגם כן הולך להיות מאייר. בחלק בספרון. אורך רוח. אנחנו רוצים באמת להקל עם אימג'ים נעימים. הנה פקל רחל שלנו, של אבישי אדלר ויערה לוי בטש, נועם טיבון, גם כן. מאוד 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 חשוב לנו לתת איזשהו אורך רוח, להרגיש טוב, לחזק את חיילי צה"ל. בסופו של דבר, האימג'ים האלה הם אימג'ים מנחמים, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. לפעול בכל הגזרות שבהן התקשורת החזותית שלנו יכולה לפעול. אתם קיבלתם גם תגובות מאנשים מעבר לים? ראיתם הצלחות של העשייה שלכם רן בחו"ל? כן, בעיקר על החמאס is ISIS שלנו, שבאמת התפוצץ. והחיילים, האימג' של החיילים שראינו ממש עכשיו, המאויר של עמוס ג'רבי. מרום קליימן, יושב ראש תנועת הצבי, כל הכבוד לכם על, על העבודה. אתם ראיתם את האיורים, או שאתם ככה יצא... כן. אני אגב חייבת להגיד שלא את כולם, את הרוב לדעתי לא ראיתי. אני לא יודעת מי הקהל שלכם, אולי זה קהל יותר צעיר, אבל אני את הרוב לא ראיתי. אז בואו נעשה דבר כזה. אפשר לעקוב אחרינו בפייסבוק, תנועת הצבי. אפשר גם באינסטגרם, צבי מובמנט. אז אפשר לראות. אוקיי, אבל... שאלתי, אביחי אדלר הוא מישהו שאני עוקבת אחריו באינסטגרם והוא עוקב אחריי, אז נתקלתי בדברים היפים שהוא עשה בהקשר הזה של חמאס is ISIS, מקסים. הייתה תגובה שקיבלתם שהפתיעה אתכם, שריגשה אתכם? האמת היא לא, בינתיים התגובות מאוד מאוד חיוביות, ואנחנו שמחים על כך, אנחנו נמשיך לפעול. אמרת גם שיש מרצים שהצטרפו. נכון, אבל הרבה מהמרצים האלה, מה שנקרא מרצים בארון הציוני, אוקיי. אבל כן, הם איתנו. הם עדיין בארון הציוני? יש כאלה שאמיצים ויצאו. אני לא יודע אם הם רוצים שאזכיר את שמם. אולי כן, דוקטור עופר כהנה. מרצה בחסד, יוצר בחסד. יש. אגב, כל העניין הזה של שמאל ימין, צריך להגיד,
מה שצריך להיות עכשיו וגם די קורה זה שאין שמאל וימין. יש עכשיו מלחמה של מדינת ישראל, של עם ישראל, מול אויב אחד. וזה אפילו לרמה שצייצתי עכשיו את חיים לוינסון, ותבינו לאן הוא הגיע. הוא תכף צועק על בן גביר שהוא שמאלני מדי ברמה הזאת, ציוץ שהוא כתב, אבל אנחנו באמת רואים שככה כולם ביחד מבינים שיש אויב, כבר לא רוצים לדבר על... יש מעטים שמדברים על העזתים המסכנים שאנחנו רחמים עליהם, אבל בסופו של דבר, עם אחד שמבין שיש לו אויב שצריך להחמיא אותו.